הבוקר הייתי בוועדת הכלכלה על תאונות דרכים, אחר כך הייתי בוועדת הכנסת, אחר כך השתתפתי בדיון אחד בוועדת החינוך עם התלמידים, ויובל הייתה, ליוותה איתי מהבוקר, וכבר מהבוקר היא שמה לב שאנחנו עוסקים בנושאים, שנושאים חברתיים כלכליים, בניגוד לתדמית, לתעשיית התדמיות. והסברתי לה שיותר 80% מהעבודה שלנו היא כזאת, אבל זה לא בא לידי ביטוי תמיד בתקשורת. מה אני רוצה? גם יובל השתתפה איתי בישיבת הנשיאות. היא ישבה לידי בישיבת הנשיאות של היושב ראש והסגנים. זה לא דבר של מה בכך, בדרך כלל זו ישיבה שלא מצלמים אותה, לא מדבררים אותה. דיברנו על הצורך בהכרת האחר. אני תולה הרבה תקוות בדור הצעיר, הרי רוב הפעילות שלנו כדי לעשות להם עתיד טוב יותר. אני רוצה שבתי הספר יהיו פחות אלימים, סמים, אלכוהול, אלימות בין התלמידים, נגד המורים, או אלימות ברשת, שיימינג, דברים כאלה, דיברנו על זה. הכרת האחר, אני רוצה שהם יכירו הן את השפה הערבית, וזה כלי כדי להכיר את החברה הערבית. אני רוצה שהם יבקרו ביישובים ערבים, שיהיה להם מכרים, ידידים, חברים ערבים. הצטערתי היום שלא היו תלמידים ערבים, בדרך כלל כל שנה מגיעים לכאן, אבל היה חשוב לי שיובל תכיר את העבודה שלי כאן בתוך הלשכה, בוועדות הנוספות, ותראה את הכנסת בעבודה היומיומית שלה. איך התרשמת מיובל? שאלות שלה מהרמת העניין שלה? היא חזק בעניין. בית, היא, לדעתי, היא התעניינה מאוד מה שקורה ואהבת החוויה. היה לי מעניין מאוד. לא ציפיתי. היה מצחיק גם. לא הייתי מעורה בכל ענייני הפוליטיקה לפני שהגעתי. ידעתי את הרעיון הכללי, את הדברים המאוד עיקריים שמדברים בתקשורת, כמו שסיפרת. אבל לא את התוכן, את הלב של כל העבודה הקשה שעושים פה. וקיבלתי רושם חיובי מאוד. אני חייבת להגיד שאתמול בערב ראיתי רעיון שלך באנשים. כן. ואמרתי, טוב, סבבה. זהו, רציתי לשאול אותך למה בחרת באחמד טיבי. היה לי אפשרות לבחור בין כמה שרים וחברי כנסת. שרים או חברי כנסת? חברי כנסת. ואמרתי, בא לי. שיהיה מעניין. כן. נראה לי את האדם מעניין, ולא טעיתי. אתם יכולתם לבחור את הילדים? לא, אמרו לי שיובל ביקשה להצטרף אליך, זה מה שאמר לי העוזר שלי אחמד, אמרתי לו תביא אותה מיד.